פרק י' שאלו מאדוני מטר בעת מלקוש, אדוני עושה חזיזים ומטר גשם ייתן להם לאיש עשב בשדה. כי הטרפים דיברו אבן, והקוסמים חזו שקר, וחלומות השווא ידברו הבל ינחמון. על כן נסעו כמו צאן, יענו כי אין רועה. על הרועים חרה אפי, ועל העתודים אפקוד, כי פקד אדוני צבאות את עדרו, את בית יהודה, ושם אותם כסוס הודו במלחמה. ממנו פינה, ממנו יתד, ממנו קשת מלחמה, ממנו יצא כל נוגס יחדיו. והיו כגיבורים בוסים בתית חוצות במלחמה, ונלחמו כי אדוני עמם, והובישו רוכבי סוסים. וגיברתי את בית יהודה, ואת בית יוסף אושיע, והושבותים כי ריחמתים, והיו כאשר לא זנחתים, כי אני אדוני אלוהיהם ואענם. והיו כגיבור אפרים, ושמח ליבם כמו יין, וביניהם יראו ושמחו, יגל ליבם באדוני. אשרקה להם, ואקבצם כפדיתים, ורבו כמו רבו, ואזרעם בעמים, ובמרחקים יזכרוני, וחיו את בניהם ושבו. והשיבותים מארץ מצרים ומאשור אקבצם, ואל ארץ גלעד ולבנון אביהם, ולא יימצא להם. ועבר בים צרה, והיכה בים גלים, והובישו כל מצולות יאור, והורד גאון אשור, ושבט מצרים יסור. וגיברתים באדוני, ובשמו יתהלכו נאום אדוני.